מה קורה חברים? בסרטון הזה אני רוצה להתייחס לשאלה שמישהי שלחה לי בהודעה פרטית. היא שאלה אותי למעשה כמה שאלות, אבל אני רוצה כרגע להתייחס לשאלה אחת שהיא שאלה. איך אתה בעצם מצליח בפן העסקי? אז זו שאלה שהיא מאוד מעניינת לשאול, כי בעצם אני אומן קרקס. מאז שהתחלתי עם הקריירה הזו מגיל 12, כל המהות שלה הייתה ממקום של תשוקה. לא הייתה פה שום מחשבה האם אני עושה מזה כסף, לא הייתה בכלל מחשבה עסקית בעניין הזה. פשוט הלכתי עם דרך שמאוד אהבתי, ובעצם הלכתי עם האומנות שלי. בשנים האחרונות דברים התחילו להתפתח יותר ויותר בפן העסקי. יש כמה דברים שאני רוצה לדבר עליהם, שאני חושב שזה כן מאוד חשוב וגם מאוד רלוונטי לפן העסקי. אז אני אתייחס לזה עכשיו. אז אני אתייחס לדבר הראשון שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד עזר לי בהתקדמות שלי. ובעצם הדבר הזה זה להיעזר באנשים בתחומים מסוימים שאני אישית לא מצליח בהם. אני אתן לכם דוגמה. אני רציתי להופיע בעולם. אני סיימתי בדיוק לימודים בצרפת בבית ספר מקצועי לקרקס. ולמרות שהבית ספר הזה מאוד הכין אותי וחיזק אותי כאומן, אני לא ידעתי איך להשתלב בשוק בעולם. שלחתי מיילים, ניסיתי להתקבל לכל מיני עבודות כאלה ואחרות, ולא התקבלתי. אני הבנתי שכנראה משהו צריך להשתנות. מה עשיתי? אני מצאתי אומן שכבר הופיע בעולם, שכבר מאוד הצליח בזה, יש לו את הניסיון והוא יודע בעצם מה השוק שם מחפש. הלכתי לבן אדם הזה ושילמתי לו מה שצריך. והוא עזר לבנות את המופע שלי בצורה כזאת שתתאים למקומות האלה. אחרי זה צילמנו סרטון מקצועי, שלחתי למקומות, ופה התחיל להגיע עבודות. טסתי משם לגרמניה, ואז לפינלנד ולארצות הברית. פתאום דברים התחילו להתגלגל. אז זו הייתה דוגמה שבעצם נעזרתי במישהו שיש לו את הידע, והוא עזר לי בעצם להכין אותי לדבר הזה. אני אתן לכם עוד דוגמאות. אני רציתי לבנות מופע אורות מאוד מאוד מרשים. הבעיה היחידה שכדי לבנות מופע כזה צריך הרבה כסף, וגם צריך איזשהו ידע בטכנולוגיה. לא היה לי את המסוגלות באותה רגע. בגלל זה עשיתי שיתוף פעולה עם להקה בצ'כיה, שיש להם גם את הידע בציוד הזה, וגם יש להם את הכסף להשקיע. אני פניתי אליהם, אני אמרתי להם בדיוק מה אני רוצה, מה החזון שלי, ולמה כדי שנשתף פעולה. הם אהבו את הרעיון, והתחלנו לעבוד ביחד. הם בעצם עזרו לי לעלות שלב במופע, שאני לא הייתי מסוגל לעשות את זה לבד, וככה פתאום נוצר מופע מאוד מאוד מרשים. אני אתן לכם דוגמה אחרונה לנושא הזה. אני רציתי להתחיל להרצות גם, לא רק להופיע. אני התחלתי לנסות לכתוב את ההרצאה בעצמי. אני עבדתי על זה מלא זמן, שבועות, חודשים. אני כותב את ההרצאה וזה לא מתקדם. אני לא מצליח להעביר את המסר בכתב בצורה שהיא תרתק אנשים. הבנתי שצריך להתקדם מפה. אז מה עשיתי? מצאתי מישהי שהיא מומחית לסטורי טלינג. היא יודעת איך לקחת את הסיפור שלי ולספר אותו בצורה שהיא תסחוף אנשים להקשיב. אז גם כן שילמתי לה סכום גבוה של כסף, וזה לא היה פשוט, בעיקר שזה היה אחרי הקורונה, שפתאום לא היו הופעות יותר משנה. עם העבודה בצד שעשיתי, שחסכתי, שילמתי לה את זה. היא עשתה את ההרצאה מוכנה, ופתאום הנה יש הרצאות. אז זו דוגמה מאוד מאוד חשובה, זה שאם אתם מרגישים שאתם תקועים במקום מסוים ואתם לא יודעים מה לעשות או איך להתקדם, לפעמים צריך להיעזר באנשים שיודעים איך לקדם אתכם לשם. הטיפ השני שיש לי לתת לכם זה להיות מיוחדים במה שאתם עושים. אז אני אקח עוד פעם דוגמה על עצמי, זה לא היה במודע, אבל תוך כדי שאני התאמנתי עם הג'אגלינג, אני התחלתי להמציא תרגילים משלי. ואז עם שנים של אימונים אני פיתחתי לעצמי איזשהו סגנון שהוא מאוד ייחודי עם המקל. בעצם מה שקרה זה שם אותי במקום שונה משאר האומנים. אז כל מי שרואה אותי מסובב עם המקל, ישר יגיד, זה עמית. זה אחד הסיבות שגם אנשים אחרי זה שיתפו אותי פעולה, כמו הלהקה בצ'כיה, כי הם ידעו שבעצם יש לי איזשהו מיוחדות, משהו שמאוד מתאים למה שהם רוצים, וגם הם יודעים שאם נבנה מופע ביחד, אחרים לא יכולים לחכות אותם, כי אף אחד לא יכול לחכות אותי. זה שם אותך במקום שאתה הרבה יותר נדיר, ואם לוקחים אותך, מקבלים אותך לחברה שלהם, לעבודה שלהם או לשיתוף פעולה, יודעים שאין לך תחליף בעצם.
זה הופך אותך למישהו נדיר שלא רוצים לאבד אותו. אוקיי? אז להיות מישהו מיוחד זה לא בהכרח להמציא את עצמך לגמרי, כאילו זה לא אומר שאתה צריך עכשיו לשנות את העולם להמציא איזשהו משהו שאף אחד לא חשב בכלל. זה יותר העניין של, נגיד אתם עכשיו לומדים איזשהו משהו מסוים. אתם רוצים להיות רקדנים, או שאתם רוצים להיות עורכי וידאו, אני נותן מלא דוגמאות. ואתם יכולים לקחת דוגמה אישית מהמון אנשים אחרים שכבר עושים את זה, אבל כשאתם לוקחים דוגמה אישית, תראו איך אתם לוקחים את זה, אבל להפוך את זה לשלכם. אז כל הזמן לחפש איפה הייחודיות שלי, וגם להיות מודע בעצם מה החוזקות שלך. מה הדברים שבהם אתה יותר חזק. אני חושב שזה גם טוב בשבילכם בעצם להרגיש שאתם עושים משהו שהוא באמת אותנטי ואמיתי לכם. תחפשו תמיד איך אני יכול לעשות משהו שהוא טיפה שונה. טיפ שלישי שיש לי לתת, זה שמאוד חשוב ליצור מערכות יחסים טובות עם אנשים. אני אומר את זה כי זה לא רק בשביל שיהיו לך חברים ואנשים שהם קרובים אליך, שזה מאוד חשוב. אני מתכוון בפן העסקי שאתה אף פעם לא יודע איזה הזדמנויות יכולות לבוא מאנשים כאלה שפתאום פותחים לך הזדמנויות שאתה לא היית מצליח להשיג לבד. להיות במערכת יחסים טובה עם אנשים, זאת אומרת להיות נעים, מתחשב, זה אומר לשמור על הקשרים האלה וליזום פגישות, וגם להראות רצינות. זאת אומרת שאם קובעים פגישה, להגיע בזמן, אם יש חזרות, לדאוג שאתה מגיע בזמן. אני אישית, יש לי מין שריטה כזו, אני חייב להגיע ממש מוקדם לפני פגישה או חזרה. אולי אני טיפה מגזים, אבל זה גם מראה סוג של רצינות. ואותם אנשים יגידו, וואלה, כיף לי לעבוד איתו, אני רוצה לשתף פעולה איתו, ואני רואה שאם נעבוד ביחד, זה יכול להניב דברים טובים. הטיפ הרביעי שיש לי לתת, זה לבנות מותג. אם אתם רואים שאני כל הזמן מצלם את ההופעות שלי, שאני מעלה פוסטים לעתים מאוד קרובות, זה להראות שמה שאני מדבר עליו, אני מדבר על אמת. זה סוג של דרך שאנשים יכירו אותי. אחרי זה לא משנה לאן אני אלך, אם אני פתאום עושה הרצאות או הופעות, או שאיזשהו עסק אפילו גדול יותר ייבנה משם, יש כבר אנשים שעוקבים אחריי, שמתעניינים במה שאני עושה, ומשם זה יכול לבוא ללקוחות, להופעות שיסגרו, להרצאות שיזמינו אותי. אז אני אישית מאוד עובד חזק על המותג הזה, וזה מביא תוצאות, זה מביא הופעות, זה מביא הרצאות, ונראה לאן זה ממשיך. עכשיו טיפ אחרון שאני אתן לכם, ללכת עם משהו עד הסוף. כמובן שיש גם מקרים שאתה צריך לדעת שמשהו לא עובד ולדעת להפסיק את זה, זה לנושא אחר, אבל אם אני אקח את זה מהדוגמה שלי, אני הלכתי עם הג'אגלינג מגיל 12, וזה לא אומר שכל מי שמצליח חייב להתחיל מגיל כזה צעיר, אבל הכוונה זה שהלכתי עם משהו עד הסוף, ולא ניסיתי לפנות ימינה או שמאלה פתאום, אולי פתאום אני אעשה משהו אחר, פתאום ככה. היתרון שלי זה שבעצם הלכתי עם משהו עד הסוף. מצפים שלפעמים נשיג תוצאה מהירה, שההצלחה היא באה מהר, וצריך להבין שברוב המקרים התהליך הוא מאוד ארוך. יש רגעים של תקיעות, יש רגעים שאין מוטיבציה, שפתאום לא יודעים מה לעשות. אני מאוד מאמין שאם אתה הולך בדרך מסוימת ואתה מתמיד בה, בסוף לאט דברים מתקדמים כמו שצריך. לפעמים צריך גם לדעת שמשהו לא מתאים. זה גם בסדר. אבל אם משהו כן מתאים ואתם כן מאמינים שמה שאתם עושים זה נכון לכם, וזה כן משמעותי עבורכם, אז צריך להבין שהדרך היא לא פשוטה, שלפעמים דברים לא קורים בו שאתם רוצים. וככה זה לרוב האנשים. וצריך כל הזמן להתמיד, להמשיך לנסות, להיעזר באנשים. עם הזמן, אתם תשיגו מה שאתם רוצים. אוקיי, אז אלו הדברים שעולים לי לראש, שלי אישית מאוד עזר לי בקריירה שלי. אני מקווה שהסרטון הזה עזר וענה לתשובה שלך, ואולי גם על שלכם. אם אהבתם את זה, אשמח מאוד אם תעקבו על הערוץ שלי. אני הולך לעלות מלא תכנים דומים לזה. וזהו, מקווה שנהנתם, ומחכה לראות אתכם בסרטון הבא. ביי.